שלום וברכה, מסכת נזיר דף סמך א', אנחנו מתחילים בשורה השלישית מלמעלה, ציטוט מהמשנה שתגלחת הנגע אינה דוחה את תגלחת הנזיר. ועל כך באי שאל רמי בר חמה את השאלה הבאה, הני ארבעה תגלחויות דקאמר, אותם ארבע תגלחויות שאמרה המשנה, שנזיר שהוא גם ספק תמת ומת מת וגם ספק מצורה צריך לגלח, האם התגלחת היא משום מצווה או שהתגלחת היא משום מעבורי שיער טומאה? הוא מסביר התוספות שנדפס בעמוד הקודם, שרמי בר חמה יכל בעצם למקד ולנקוט את שאלתו בנוסח מקוצר יותר לגבי תגלחת נזיר טמא, האם היא צריכה טהר, מפני שהמצווה היא לגלח בטהר, כמו תגלחת של נזיר טהור וכמו התגלחות של המצורע, או שתגלחת נזיר טמא אינה צריכה טהר, כי מטרת התגלחת היא להגיע לתוצאה שבו הוא מעביר מעליו את השיער שהיה בו בשעת הטומאה. והסיבה שנקט רמי בר חמה בשאלתו התייחסות לכל ארבע התגלחויות זה רק בגלל שזה לשון המשנה. ושאלתו של רמי בר חמה מתייחסת למקרה של נזיר תמה ודאי ומצורע ודאי, כאשר שתי התגלחות הראשונות שהן תגלחות המצורע ודאי מצווה לעשות אותם בתר. התגלחת הרביעית שהיא תגלחת התארה ודאי גם אותה מצווה לעשות בתר. השאלה היא לגבי התגלחת השלישית שאותה הוא מבצע משום תגלחת של נזיר תממת. האם גם תגלחת זו היא מצווה ולכן צריך לעשות אותה בתאר? או שמטרת התגלחת הזו היא להעביר את השיער שגדל בו בשעל שהוא היה תמה, כדי שהוא יוכל לשמור נזירות מחדש, וממילא אין מצווה לעשות את העברת השיער הזו דווקא בתאר. ושואלת הגמרא, למי נפקא מינה? תכלס, מה ההבדל המעשי אם נאמר שהתגלחת השלישית היא משום מצווה או כדי להעביר את שיער הטומאה? ועונה על כך הגמרא שהנפקמינה זה לעבורי בנשה. האם הוא יכול להשתמש בסם כדי להשאיר את שיער ראשו? הוא מסייג התוספות שצריך לומר שהוא גילח את מקצת השיער במספריים או בתר, ואת שאר השיער בסם, מפני שאם הוא סך את הסם הזה שנקרא נשה בכל ראשו, אז השיער לא צומח יותר על הראש, והוא לא יכול לעשות כן, שהרי הוא עדיין צריך לעשות את תגלחת התארה. הוא מבאר את הגמרא. היא אמרת שאת התגלחת השלישית שאותה הוא מבצע משום שהוא נזיר טמא, הוא צריך לעשות משום מצווה. אז הרי הוא חייב להשתמש בתר ולעבורי בנשה, להעביר את השיער מראשו על ידי שימוש בסם, הוא לא יכול לעשות. מצד שני, והיא אמרת שאת התגלחת השלישית שהוא מבצע משום שהוא נזיר טמא, הוא צריך לעשות משום עבורי שיער טומאה, כדי להגיע לתוצאה סופית שאין עליו יותר שיער שגדל עליו בזמן שהוא היה טמא, אז אם כך, אפילו סך יינה שנה, יהיה לו מותר להשתמש בסם כדי להשאיר את השיער. הוא מסיים את הגמרא, מהי הדין? לגבי תגלחת של נזיר טמא, עונה על כך, אמר רבא, תשמע, בו שמע הוכחה מלשון המשנה שאמרה, הוא מגלח ארבע תגלחויות, הוא מדייק רבא, איסה על כדעתך, אם היה עולה על דעתך לומר, שמטרת התגלחת השלישית זה משום עבורי שיער טומאה, כדי להגיע לתוצאה של ראש חלק שאין עליו יותר שיער שגדל בזמן שהוא היה טמא, אז אם כך, אפילו בשלוש תגלחות נמי סגי עלי. הוא יכול היה להסתפק בביצוע של שלוש תגלחות. שהרי את התגלחת הראשונה והשנייה, שהן תגלחות המצורע, חייב היה לעשות בתר. את התגלחת האחרונה, שהיא תגלחת התארה, גם אותה היה צריך לעשות בתר. אבל את הסרת השיער שגדל בו בזמן שהוא היה טמא, ניתן היה לבצע על ידי שימוש בסם או אפילו על ידי מספריים. ומלשון המשנה שאמרה ארבע תגלחויות, ניתן לדייק שהיא כללה אותם ביחד, שאת כולם צריך לבצע בתר. ולכן מסיק רב אשמה מינה, שגם תגלחת של נזיר טמא, משום מצווה צריך לעשות אותה דהיינו בתר, שמה מינה. ובשעה טובה הדרן הלך פרק שני נזירים, ונתחיל את פרק תשיעי. ואומרת המשנה, הקוטים אין להם נזירות, אבל בעצם לא צריך להיות כתוב פה הקוטים, מפני שבדפוסי המשניות מופיע הגויים, וכך גם משמע בגמרא, שגוי שנדר נזירות, אין הנזירות חלה עליו, ומותר לו לגלח את שערו ולשתות יין ולהתאמה למתים. וזה למרות שכן מקבלים מהגויים נדרים ונדבות. וממשיכה המשנה, שנשים ועבדים כנעניים יש להם נזירות, שהם יכולים לקבל על עצמם נזירות, אבל יש חומר בנשים מבעבדים, שהוא, דהיינו האדון, כופה את עבדו לשתות ביין, וכך הוא בעצם מוחה על הנזירות שקיבל העבד, ואינו כופה את אשתו. שאם היא נדרה והוא שמע ולא הפר לה, שוב אינו יכול להפר. ואומרת הגמרא קטני, כתוב במשנה, הקוטים אין להם נזירות. ושואלת הגמרא, מנענה מילי, מה המקור לדין הזה? עונה הגמרא, דתנו רבנן, ששנו רבותינו בברייתא על הפסוק,
נקרא בפנים, דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, איש או אישה, כי יפלי לנדור נדר נזיר להזיר לאדוני. ומזה שכתוב דבר אל בני ישראל, לומד את הברייתא ולא לעובדי כוכבים. ומהמשך הפסוק, מכפילות הלשון ואמרת עליהם, לומד את הברייתא שזה בא לרבות את העבדים. עד לכאן לשון הברייתא, ושואלת הגמרא, למה לקרא? מדוע אני צריך פסוק כדי לרבות את העבדים? שהרי האמרת שכל מצווה שהאישה חייבת בה, עבד כנעני גם הוא חייב בה. והרי נאמר מפורש בפסוק, איש או אישה. וכמו שאישה יכולה לקבל על עצמה נזירות, כך גם עבד כנעני יכול לקבל על עצמו נזירות. עונה על כך, אמר רבא, שאני הכה, הסיבה שצריך פסוק מיוחד כדי לרבות עבדים, מפני ששונה כאן המקרה, דאמר קרא שכתוב בפסוק, נקרא בפנים, איש כי ידור נדר לאדוני, או ישבה שבועה לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. ונקטה התורה שהנזירות זה לאסור איסר על נפשו, דהיינו על הנפש שלו, במי שנפשו קנויה לו, וממילא יצא העבד שאין נפשו קנויה לו, אלא על האדון שלו. והואיל ואין נפשו של העבד קנויה לו, אז אימה אולי נאמר שגבי נזיר נמי לו. הוא לא שייך בדיני נזירות. לכן כמה השמלה נקט הפסוק את כפל הלשון ואמרת עליהם, שמזה נלמד לרבות את העבדים. וממשיכה הגמרא אמר מר, ציטוט מהברייתא, שהפסוק דבר אל בני ישראל, מלמד אותנו ולא לעובדי כוכבים. מקשה על כך הגמרא, וכל איך דכתיב ישראל, כל מקום שנקטה התורה לשון של ישראל, משמע שעובדי כוכבים לא שייכים באותו דין? והרי לגבי הדין של ערכים, הכוונה לאדם שמתחייב לתרום לבית המקדש סכום כספי ששווה לערך של אדם מסוים, הוא משלם על פי תעריף קבוע שתלוי בגילו ובמינו של הנערך כפי שקבעה התורה. ערכו של ילד מגיל חודש עד בן 5 שנים הוא 5 שקלי כסף לזכר ו-3 שקלים לנקבה. ערכו של נער מגיל 5 שנים עד היותו בן 20 הוא 20 שקלים לזכר ו-10 שקלים לנקבה. ערכו של אדם מגיל 20 עד גיל 60 הוא 50 שקלים לזכר ו-30 שקלים לנקבה. וערכו של אדם מבוגר מעל גיל 60 הוא 15 שקלים לזכר ו-10 שקלים לנקבה. אדם שמתחייב לשלם את ערכו של תינוק שגילו לא עולה על חודש אינו משלם כלום. והרי לגבי ערכים דכתיב שכתוב בתורה נקרא בפנים, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, איש כי יפלי נדר בערכך נפשות לאדוני. ותניה, ושנינו בברייתא על מה שכתוב בתורה דבר אל בני ישראל, שדווקא בני ישראל מעריכים, דהיינו שדווקא אדם מישראל יכול לומר ערכי עליי או ערך פלוני עליי, ואין העובדי כוכבים מעריכים, אם כי הגויים כן נודרים נדרים ונדבות כישראל. ושואלת הברייתא, יכול שהגויים לא יהיו נערכים? שאם אמר ישראל ערך עובד כוכבים עליי, אין בדבריו כלום? עונה הברייתא, התלמוד לומר שלכן נקט הפסוק לשון של איש, שהיא לשון שכוללת בתוכה גם גויים, כך שאם אמר ישראל ערך עובד כוכבים עליי, הוא צריך להביא את ערכו לבית המקדש. עד לכאן לשון הברייתא, וממילא קשה, שכך גם ניתן לומר לגבי נזיר, שהמיעוט שמוזכר בפסוק לגבי נזיר, דבר אל בני ישראל, זה בא לומר שבני ישראל נודרים ומביאים קורבן, אבל לעובדי כוכבים אין נודרים ומביאים קורבן. אבל האם נאמר שהגויים לא נודרים כלל לאסור על עצמם יין וטומאה? הרי נקט הפסוק גם לשון של איש, ובאופן דומה למה שלמדנו לגבי ארכין. אבל יש עליהם תורת נזיר, ואסור להם לשתות יין ולהתאמה למתים. מתרצת הגמרא שאני הכה, שונה כאן הדין מאשר בארכין, דאמר קרא שהרי נוקט הפסוק, נקרא בפנים, לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו לא יתאמה להם במותם, כי נזר אלוהיו על ראשו. ואומרת הגמרא, שנקט הפסוק בדווקא את המילים לאביו ולאמו לא יתאמה, כדי ללמד אותנו שמדובר רק במי שיש לו אב, וזה דווקא אדם מישראל, ולכן יצא העובד כוכבים שאין לו אב. ומבררת הגמרא, למה הכוונה של עובד כוכבים אין אב? אילי, מה אם תאמר שהכוונה שאין לו אב לעניין ירושה? מפני שדרך העולם שסתם מקום שנאמר בו אב זה לעניין ירושה, שהבן יורש את אביו. והאמר רבי ברבין אמר רבי יוחנן שעובד כוכבים יורש את אביו דבר תורה, דהיינו מדאורייתא. והמקור לכך שנאמר, כאשר עם ישראל באים להיכנס לארץ, אסר עליהם השם להתגרות בבני עשיו, שכך נאמר, אל תתגרו בם כי לא אתן לכם מארצם עד מדרך כף רגל, כי ירושה לעשיו נתתי את הר שעיר, כדי להורישה לבניו. מה שאומר שלעניין ירושה עובד כוכבים מתייחס אחרי אביו. אלא מביאה הגמרא התשובה אחרת, שמהמילים לאביו ולאמו לומדים שנזירות שייכת במי שמוזהר על כיבוד אביו, אבל עובד כוכבים לא מוזהר על כיבוד הורים.
דוחה הגמרא גם את התשובה הזאת, מי כתיב כבד אביך גבי נזיר? הרי הפסוק נקט רק את המילים לאביו ולאמו, הוא לא הזכיר עניין של כיבוד. אלא מביאה הגמרא תירוץ אחר, שאמר קרא לאביו ולאמו לא יתאמה. הרי שדין נזירות שייך במי שיש לו טומאה, הפכנו דף, וממילא יצא מהדין הזה עובד כוכבים שאין לו טומאה. שאם הוא נגע באמת, הוא אינו טמא. ושואלת על כך הגמרא, מנלן, מאיכן לנו, דלת להו טומאה, שאין לעובד כוכבים דין טומאה. עונה על כך הגמרא, שהמקור לכך דאמר קרא, שכתוב בפסוק נקרא בפנים, ואיש אשר יתאמה ולא יתחתה, ונחרטה הנפש ההיא מתוך הקהל, כי את מקדש אדוני טימא, מי נידה לא זורק עליו, טמא הוא. ומהמילים מתוך הקהל, מדייק את הגמרא, שדין טומאה שייך רק במי שיש לו קהל. יצא זה, הגוי שאין לו קהל. הוא מסביר הראש, שבתורה קהל של עובדי כוכבים לא מכונה קהל. דוחה הגמרא את המקור הזה ואומרת, ממאי? מה מכריח אותך להסביר שמשמעות הפסוק שגוי לא נטמא בטומאת מת? דילמה קרתו דלא מחייב. אולי משמעות הפסוק שגוי שנכנס לבית המקדש כאשר הוא טמא בטומאת מת, הוא אינו מתחייב קרת, אבל יטמאו יהיה מטמאו. אבל הוא כן טמא שהוא יטמא אדם וכלים. ואם כך עוזרת השאלה, מה המקור שגוי לא נטמא בטומאת מת? מביאה הגמרא תשובה שנייה, אמר קרא, כתוב בפסוק, נקרא בפנים, ויזהר טהור על הטמא ביום השלישי וביום השביעי, וחיטאו ביום השביעי, וכיבס בגדיו, ורחץ במים, ותאר בערב. ומלשון הפסוק, ויזהר טהור על הטמא, לומדים שיש הקש בין טהור לטמא, שכל שיש לו טהרה יש לו טומאה, וכל שאין לו טהרה אין לו טומאה. ועובד כוכבים, אין לו טהרה, שהרי כתוב, והייתה לעדת בני ישראל למשמרת למי נידה חטאתי. ומהמילים למשמרת לבני ישראל מדייקים דווקא לבני ישראל ולא לעובדי כוכבים. אז אם אין לגוי שייכות לטהרה, גם אין לו שייכות לטומאה. תוכה הגמרא את התשובה הזאת ואומרת, ואימה, אולי תאמר, שטהרה הוא דלא הוויה לי, שלגוי אמנם אין טהרה, אבל טומאה הוויה לי. אבל יש לגוי טומאת מת. ומסביר התוספות שהתחייה הזאת נשענת על כך שהפסוק ויזהר טהור על הטמא אינו פסוק מיותר, מפני שהגמרא ביומא כבר דרשה את הפסוק הזה לדינים אחרים. וממילא חוזרת השאלה מה המקור לך שגוי לא נטמא וטומאת מת. מביאה הגמרא תשובה שלישית, אמר קרא, מפני שכתוב בפסוק, ואיש אשר יטמא ולא יתחתה. ומסביר הראש שבפסוק הזה יש הקש בין הטומאה לטהרה, ובנוסף לכך מדובר על לשון יתרה, שהרי ניתן היה לוותר על המילה יטמא ולומר איש אשר לא יתחתה. אפשרות נוספת, שיש כאן הקש בין קבלת הטומאה לבין החיטוי במי החטא, ובאופן הלימוד הזה לא צריך ייתור בפסוק. כך או כך, כבר למדנו קודם שלעובד כוכבים אין שייכות לעניין טהרה, שהרי כתוב והייתה לבני ישראל למשמרת למי נידה, משמע דווקא לבני ישראל ולא לעובדי כוכבים. ומכיוון שאין עובד כוכבים שייך בטהרה, אז הוא גם לא שייך בטומאה. ונסכם את מהלך הדברים עד לכאן. הגמרא אמרה שהמקור לכך שנזירות שייכת רק בישראל ולא בעובדי כוכבים, מפני שנאמר בתורה, דבר אל בני ישראל, וממילא ניתן לדייק ולא לעובדי כוכבים. והקשתה על כך הגמרא, האם כל מקום שכתוב בני ישראל זה בא למעט עובדי כוכבים? הרי בערכין הדבר אינו כן. תרצה הגמרא שבשונה מדין ערכין, רמזה התורה ונקטה את הפסוק לאביו ולאמו לא יתאמה. וניסתה הגמרא לומר שהמילה לאביו רומזת שדין נזירות שייך רק במי שיש בו ירושה, ואצל גוי אין דיני ירושה. דחתה הגמרא, והרי עובד כוכבים יורש את אביו מדאורייתא. וניסתה הגמרא לומר שמהמילה לאביו לומדים שדין נזירות שייך רק במי שמוזהר על כיבוד אביו. ודחתה הגמרא, מה הקשר? האם בנזיר כתוב כבד את אביך? והגיעה הגמרא למסקנה שהדבר נרמז במילים לא יתאמה. שדין נזירות שייך רק במי שיש לו טומאה, וממילא יצא עובד כוכבים שאין לו טומאה. ושואלת על כך הגמרא, מה המקור לכך? וניסתה הגמרא לומר שהמקור לכך הוא מהפסוק שמדבר על אדם טמא שנכנס למקום הקודש, שנקטה שם התורה את המילה הקהל, שדין טומאת מת שייך רק במי שיש לו קהל, וממילא יצא הגוי שאין לו קהל. ודחתה הגמרא שניתן לפרש את הפסוק באופן אחר, וניסתה לומר שהמקור הוא מהפסוק שכתוב ויזה טהור על הטמא, שרק מי שיש לו טהרה, יש לו טומאה. ודחתה הגמרא שלא ניתן ללמוד מהפסוק הזה, שהרי הפסוק הזה נלמד לדינים אחרים במסכת יומא, והגיעה הגמרא למסקנה שהמקור לכך שלעובד כוכבים אין טומאת מת, מהפסוק ואיש אשר יטמא ולא יתחתה. ומביאה עכשיו הגמרא הסבר נוסף, רווח הבר יעקב אמר, שאני אחה ששונה כאן הדין בנזירות לעומת ערכין,
שהסיבה שבנזירות ממעטים בני ישראל ולא עובדי כוכבים, זה מפני שבנזירות אמרה התורה את המילה לאביו. ומזה לומדים שנזירות שייכת רק במי שיש לו אב לעניין ירושה. דאמר קרא שכתוב בתורה לעניין ירושה נקרא בפנים, והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם לרשת אחוזה לעולם בהם תעבודו, ובאחיכם בני ישראל איש באחיו לא תרדה בו בפרך. ומדובר בפסוק על הורשת העבדים הכנעניים מאב לבן. ועובד כוכבים אינו מוריש את עבדו לבניו, מפני שאין לעובד כוכבים קניין בגוף העבד. כמו שדורשים במסכת גיטים, אתם קונים מהם ולא הם קונים מכם, וגם אין הם קונים זה מזה. ואם כן, אז כל שיש לו נחלה בעבדים קרוי אביו, והוא נכלל במילים לאביו ולאמו לא יתאמה, וכל שאין לו נחלה, הוא אינו בכלל טומאת נזיר. כלומר, על גוי לא נאמר הפסוק, לאביו ולאמו לא יתאמה. ובלשון הגמרא, כל שיש לו נחלה, יש לו טומאה, דהיינו יש לו את הדין של טומאת נזיר, וכל שאין לו נחלה, אין לו את הדין של הטומאה של הנזיר. מה כשהגמרא היא הכי, אז אם כך, שהמילה לאביו בעצם מוגדרת על ידי דין ירושה, ודין ירושה מוגדר על ידי הנחלת העבדים, אז עבדים כנעניים נמי לא יוכלו לקבל על עצמם נזירות? שהרי כל מה שקנה עבד קנה רבו, ולכן עבדים אינן בתורת נחלה להוריש לבניהם. והרי המשנה אמרה שעבד כנעני כן יכול לקבל על עצמו נזירות. וכך דחתה הגמרא את הסברו של רב אחא בר יעקב, שהמילה לאביו מדברת על עניין ירושה, לפי הקריטריון של הנחלת העבדים הכנעניים בדין ירושה. אלא מביאה הגמרא תשובה נוספת, מדוע יש הבדל בין הדיוק שעושים לגבי נזירות לבין הדיוק שעושים לגבי ארכין. וכך אמר רבא, בישלמה נוח לי להבין שגבי ארכין שנאמר בני ישראל, ואמרה הברייתא שבני ישראל מעריכין ואין עובדי כוכבים מעריכין. שהרי המילים בני ישראל זה מיעוט, זה לא כולל בתוכו את הגויים. אז האם יכול שלא יהיו הגויים נערכין? תלמוד לומר את המילה איש, שהיא מילת ריבוי, שהרי היא כוללת בתוכה גם את בני ישראל וגם את הגויים. מזה לומדים שאדם מישראל יכול לקבל על עצמו לשלם לבית המקדש ערך של גוי. מה שאין כן הכה, כאן לגבי נזירות, לא ניתן לדרוש את המיעוט של המילים בני ישראל ואת הריבוי של המילה איש, מפני שמהמילים בני ישראל ניתן ללמוד שבני ישראל נוזרים ומביאים קורבן, ואין העובדי כוכבים נוזרים ומביאים קורבן. אבל אם תאמר שיכול שאף הגויים לא יהיו נזירים כלל, ולכן תלמוד לומר את המילה איש, שמזה נאמר שלגויים יש שייכות בדין נזירות, שאסור להם לשתות יין ולהתאמה למתים, ורק קורבן הם לא צריכים להביא, והרי אמרי, הרי נדחה את הדברים ונאמר, שאם משום קורבן לאו מהכה נפקא ליה. את הדין שעובדי כוכבים לא מקריבים קורבן נזירות, לא לומדים מהפסוק הזה, אלא מהתם, מזה שנאמר שם בפסוק, איש איש מבית ישראל ומן הגר בישראל, אשר יקריב קורבנו לכל נדריהם ולכל נדבותיו, אשר יקריבו לשם לעולה. ומכאן למדו לרבות את העובדי כוכבים שנודרים נדרים ונדבות כישראל, שהרי נאמר בפסוק לכל נדריהם ולכל נדבותם. אז אם כן, למה יש את המיעוט של המילה לעולה? מכאן למדו פרט לנזירות, זה דברי רבי יוסי הגלילי. וכיוון שמהפסוק הזה נלמד שאין הגוי מביאים קורבן נזירות, אז המילים בני ישראל שנאמרו כאן לגבי נזיר, לאיזה צורך הם באו? אלא לומר לך שלא חל על הגויים דין נזירות כלל. והסיבה שנקטה התורה את המילה איש, זה אגב כך שהייתה צריכה לנקוט את המילה אישה. זאת אומרת שלפי רבה ההבדל בין ארכין לנזיר, שבארכין המילים בני ישראל הם מיעוט שממנו לומדים שבני ישראל מעריכין ולא האקום, והמילה איש היא מילת ריבוי, מלמדת שאקום נערכין. אבל בנזיר לא ניתן לדרוש באותו אופן שבני ישראל זה מיעוט והמילה איש היא ריבוי, ולכן יש צד שבו הגויים שייכים בנזירות, מפני שיש פסוק נוסף ממנו למד רבי יוסי הגלילי שגויים לא יכולים להביא קורבן נזירות. ולכן בהכרח שמאמילים בני ישראל בנזיר לומדים שבני ישראל שייכים בנזירות ולא עובדי כוכבים. והגמרא תביא עכשיו שלושה ניסיונות לפרש כיצד כן ניתן ללמוד בנזיר באופן דומה ללימוד בארכין, שהמילים בני ישראל זה מיעוט והמילה איש זה ריבוי, כך שיש צד שבו האקום שייך בנזירות. ניסיון ראשון, אימה תאמר שמאמילים בני ישראל נמאה, שבני ישראל נוזרים נזירות עולם, לעומת זאת ואין העובדי כוכבים נוזרים נזירות עולם, אז יכול לא יהיו גויים בכלל נזירים? תלמוד לומר את המילה איש, שכן יש שייכות בנזירות לגבי גויים,
ודוחה את הדברים, אמר רבי יוחנן, מי כתיב נזיר עולם? האם נאמר שם בפרשה שבני ישראל שייכים רק בנזירות עולם? הרי הפרשייה מדברת על נזירות באופן כללי. וממשיכה הגמרא ומביאה ניסיון שני, אימה אולי תאמר שהמיעוט של בני ישראל בא ללמד שבני ישראל מדירים בניהם בנזיר, ואין עובדי כוכבים מדירים בניהם בנזיר, אז אולי יכול שלא יהיו הגויים נזירים בכלל, תלמוד לומר, לכן נקטה התורה את המילה איש שזה ריבוי. ואם כך, יש צד שבו הגויים כן שייכים בנזירות. דוחה הגמרא, האמר רבי יוחנן שהלכה היא בנזיר. שהדין שבני ישראל מדירים בניהם בנזיר, אינו כתוב בתורה במפורש, אלא הוא הלכה למשה מסיני, ולא מסתבר לומר שפסוק בא למעט הלכה למשה מסיני. וממשיכה הגמרא ומביאה ניסיון שלישי, אימה אולי תאמר שבני ישראל זה מיעוט שבא לומר שבני ישראל מגלחים על נזירות אביהן, שאם האבא היה נזיר, הפריש מעות עבור סוף נזירותו ומת לפני שהוא הספיק להשתמש בהם, יכולים ילדיו להשתמש במעות האלה בתנאים מסוימים, כפי שלמדנו בדף למד. לעומת זאת, ואין העובדי כוכבים מגלחים על נזירות אביהם. הפכנו דף, אז אולי יכול תאמר, לא יהיו הגוי נזירים בכלל? תלמוד לומר, לכך אמרה התורה את המילה איש, שזה ריבוי שבא לומר שכן יש צד של נזירות ששייך בגויים. דוחה הגמרא ואומרת, האיתמר, כבר נאמר על כך שאמר רבי יוחנן, שגם זו הלכה היא בנזיר. שהדין שנזיר יכול להשתמש במעות שאבא שלו הפריש עבור הנזירות ולא הספיק להשתמש בהם ומת, זה דין שנאמר בהלכה למשה מסיני, ולא מסתבר לומר שיש פסוק שבא למעט הלכה למשה מסיני. הרי שלסיכומו של דבר, המקור לכך שגויים לא שייכים בנזירות, מפני שנאמר בפסוק דבר אל בני ישראל, ומכאן מדייקים ולא לעובדי כוכבים. וזה שונה מארכין, מפני שבנזיר כתוב לאביו ולאמו לא יתאמה, הרי שדין הנזירות שייך רק במי שיש לו תומה. ובגוי לא שייך דין תומה, מפני שכתוב, ואיש אשר יתמה ולא יתחתה. תשובה שנייה, שבארכין ניתן למעט מהמילים בני ישראל את הדין שבני ישראל מעריכין ואין הגוי מעריכין, ומהמילה איש ניתן לרבות שעקום נערכין. מה שאין כן בנזיר, שיש פסוק אחר ממנו לומדים, שגוי מביאים נדרים ונדבות, אבל הם לא שייכים בענייני נזירות, ולכן לא ניתן לדרוש בנזיר כפי שדרשנו בארכין בני ישראל שזה מיעוט ואיש שזה ריבוי, אלא שיש פה מיעוט בלבד, דבר אל בני ישראל ולא לעובדי כוכבים. עד לכאן דף סמך א'.